דובי? דובי. תני לו. תני לו נראה מה זה. תני לו, לבד. איפה, מה, לאן? לך. לאן אתה רוצה ללכת? לדובי? קוקו. אבא, שברו לו את הראש. נפל. אין פה אבל ברזלים, אדל. וואי, איך אתה יושב יפה על הספסל? אני יכולה להיכנס? נס. נס? תודה. רפאל, תסתכל רגע למצלמה, רפאל. רפאל, רגע, שבו ביחד, תסתכלו אליי ביחד. רפאל, גם אתה. צ'י...